ביום רביעי ביקרנו אצל מאמן סלאבה צור גרוס, בעולם אימונים בנתניה. בו הוא חשף רקעים שונים לגבי סוג ספורט, בו הוא מאמן קבוצת בוגרים באגרוף. יוצאים עכשיו כל סוגי הגנות, וגם משתמשים הגנה חדשה, ואתם מגינים ככה, ידיים תסתכלו. אמנות האגרוף מוכרת עוד מימי הביניים, ובה שני אנשים מתמודדים על הניצחון. סלאבה צור גרוס הוא שחקן ומאמן אגרוף קלאסי אולימפי, ישראלי-אוקראיני, מוכר עם קריירה מופלאה ומלאה בהישגים גבוהים. אחד מהישגיו הגדולים היה באליפות אוקראינה, בה זכה למקום הראשון. בגיל 13 אני התחלתי להתאמן באגרוף, ובשנת אחרי 3-4 שנים שהייתי בגיל כבר 17 אני הייתי אלוף אוקראינה, וגם הייתי אלוף וגם קיבלתי מספר 2, 3 באליפות אחרים. בניגוד לאליפויות ספורט אחרות, בענף ספורט זה יש שאיפות שונות עליהם מדבר מאמן סלאבה צור גרוס. שיש אנשים שרוצים להתקדם לממש לאליפות העולם. סלאבה הוא מאמן ממש טוב, מאוד טוב דווקא. הוא מבין את כולם, הקטע הוא שלא כל מתאגרף מבין אותו, זה הקטע. ככה מאמן הכי טוב בעולם. זה המאמן שלי ואני ממש מכבד אותו. גם כמו אבא וגם כמו חבר. גם אני יכול להגיד שכל המתאמנים שלי זה ממש מאוד קרובים אליי. ובשבילי אני לא סתם רוצה להעביר את הידע שלי, פשוט אני רוצה להתקרב לכל אחד, להיות ממש בתור חבר קודם כל ואחר כך רק מאמן. פשוט אגרוף זה מדע, זה לא סתם מכות שאנשים חושבים שזה כמו כאילו בחוץ. ככה מסתיימת להשת האימון בהשתתפות המאמן סלאבה צור גרוס ומתאמניו.